היי, אתה, תפסיק לכתוב קוד כמו בוט איראני. נניח לצורך הדוגמה שיש לנו פונקציה בשפת Java, פונקציה בוליאנית, שהיא מקבלת מספר int num, והיא בודקת האם מספר זוגי או אי-זוגי. לצורך הדוגמה קוראים לפונקציה is even. אז יש בעצם שתי דרכים לפתור את השיטה. דרך ראשונה היא כזאת. בעצם דרך ראשונה היא דרך יותר סקילית ופחות טובה, והיא דרך של if. אני בעצם הולך לעשות פה if num מודולו 2, האם שארית החלוקה ב-2 שווה ל-0, במידה וכן אנחנו נחזיר true, במידה ולא else אנחנו נחזיר false, return false. אוקיי, זאת הדרך הראשונה, זו דרך שילדי תיכון בדרך כלל עושים והיא פחות רצויה. והדרך השנייה שלנו יהיה פשוט להחזיר משפט בוליאני. משפט בוליאני שאומר, אם המשפט הזה נכון, אז יחזור true בכל מקרה, אם המשפט הבוליאני לא נכון, אז יחזור false. אז הדרך הזאת היא לא תלויה ב-if, אנחנו נחזיר מיד, נעשה return, num, מודולו 2 שווה ל-0. ואז מהביטוי הזה הוא בעצם ביטוי בוליאני שמחזיר לי true false. עכשיו בואו נוודא שזה באמת עובד. נעשה הדפסה, נקרא לפונקציה של is even, נשים פה את 4 ונריץ. וכמו שאתם רואים קיבלנו פה true, כי אכן 4 שארית מודולו 2 שווה ל-0.